עומדת בפתח הזדמנות מיוחדת במינה לנצל מצב מיוחד בעולם לעשות שלום ולהביא בו זמנית לפתרון בעיית איראן והפלסטינאים והכל במסגרת אחת בתמיכה ועידוד של העולם כולו זה לא יהיה קל ובטח זה לא יהיה פופולרי אבל ההיסטוריה תוכיח כי מנהיגים נבחנים בשעות לא פופולריות נדמה לי שזהו הזמן שלך אני קורא לך מכאן לעשות שימוש בהזדמנות הזו לסגור מעגל ולהביא לנו שלום